איך הם מחנכים ילדים בתפילה? אני זוכר, כשהיינו ילדים קטנים, היינו מתפללים אבא במניין של מקובלים, בית אל, שזה מניין מיוחד. והיה אמר לנו, לפני התפילה, אמרו, מפה עד פה אתם יכולים לצאת, פה כדאי שתהיו, פה תקיעת שופר מאוד חשוב, וכן על זה הדרך. אני זוכר כשהוא היה בשבת, אומר, תגיעו, אני יוצא מוקדם, אתם תגיעו בשעה כזאת, זה בסדר. כאילו, נגיד נשמעת או משהו כזה. הוא לא העמיס עלינו את כל התפילה. ממש לא. וניתן לנו להרגיש בתפילה נעים, פעם בפנים, פעם בחוץ. אני זוכר, פעם איחרתי לקריאת מגילה, אומר, יש, אם אתם מתחילים בלילה, זה גם בסדר. לימים למדתי שמגבר זה מחלוקת, מאיפה מתחילים מגילה ויוצאים ידי חובה. אבל למדתי, כן, שיש דעה, למרות שהיא לא להלכה, לילד בתור חינוך אתה יכול להגיד לו, תתחיל בפרק ג', זה גם בסדר. וכשגדלתי יותר, אז התפילה של הספרדים הייתה ככה ארוכה מדי בשבילי, הייתי מתפעל בשטיבלך. אז הוא היה מהיר אותי לשטיבלך. שם הם מתפעלים ככה מהר, זריז כזה. לימים נהייתי צדיק. אמרתי, טוב, אני רוצה ותיקין. היה מהיר אותי לבתיקין. זרם איתנו. כל פעם בתפילות שמתאימות לנו. אני זוכר שפעם שאלתי אותו איפה להתפלל בראש השנה. בישיבה, שזה יותר בדבקות, אבל זה נוסח אשכנזי, או באיתו, שזה מלא בתים. אומר, איפה שאתה מרגיש מכוון יותר, שם תתפלל. אז הרבה שנים זכור התפללתי ראש השנה וכיפור בישיבה. אחר כך עשיתי את התא המיוחד של התפילה יחד עם האבא והבעלי בתים. בקיצור, הרב נתן לנו שנוכל להתפלל במקום שבו אנחנו מרגישים הכי הרבה כוונה, הכי הרבה דבקות, הכי הרבה שמחה, הכי הרבה אהבת השם. כן, זו הייתה הדרך. דרך שאני, כמו הרבה דברים אחרים, מודה לו עד היום. אני אספר לכם אולי איזה סיפור עם אחי. אני זוכר ש... אתם יודעים, שואל אותנו, את אח, אני זוכר שאני כבר הייתי פלל בנץ וזה, והייתי רואה את אחי קצת קם מאוחר והיה עולה לי בריאות. למה הוא לא קם כמוני בנץ? ואבא אמר לי, תרגע. אני שואל אותו, תגיד לי, מתי אתה רוצה לקום? יש לך מניין בשבע, פה. יש לך חב"ד בשמונה. יש לך תשע. אני, כששמעתי את המילה תשע, הייתי מתכווץ, כי יש לך בשטיבלך בגבעת שאול, גם בתשע וחצי. ומתי שאחי היה אומר לו, הוא היה אומר לו, וכשאחי נלך, אמר לו בשמונה, אמר אותה בשמונה, הוא אומר, אבא לא, טוב, נהיה אותך בתשע. לא, נהיה אותך בתשע וחצי. פשוט, הוא לא אומר לו, איך זה אתה קם תשע וחצי? אני, בתור נער, זה הציס אותי, אבל למדתי. תן לילד, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין, לא יסור ממנה. אשרינו, מה טוב חלקנו.